שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו איך לוקחים אופרטור ליניארי ובונים מטריצה. מצפינים אותו לתוך מטריצה מייצגת. לפני שניכנס לתיאוריה, אנחנו נראה מספר דוגמאות, והפעם הדוגמאות יהיו ב-FN. בואו נתחיל. כהרגלנו, נזכר מה המטרה ומה ההגדרה שכבר ראינו. אז יש לנו V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה, יש לנו T מביא ל-U, העתקה ליניארית. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים למצוא מטריצה A כך מה מקיים את המטריצה הזו? T של V שווה ל-AV. שימו לב, זה במרכאות. אנחנו רוצים שלחשב תמונה של וקטור יהיה שקול להכפלת וקטור במטריצה. נכון, זה לא אותו V ולכן שמנו מרכאות. זה וקטור וזה יהיה קורדינטות. אנחנו עוד נראה את זה. גם פה, התמונה שווה למרחב העמודות של A. כמובן, זה במרכאות. התמונה נמצאת ב-U, מרחב העמודות זה ב-FN, אז אנחנו רוצים שזה יהיה אותו דבר במרכאות. הקורדינטות פה לעומת התמונה שפה. זה כבר בלי מרכאות. מימד התמונה שווה ממש לדרגה של A. אנחנו כבר ראינו שזה אכן קורה. הגרעין של T הוא מרחב הפתרונות של AX שווה ל-0, ושוב פעם יש לנו פה מרכאות. מרחב הפתרונות הוא ב-FN, לעומת זאת הגרעין הוא ב-V. ואנחנו גם רוצים שמימד הגרעין, על פי משפט המימדים השני, שזה דים V פחות דים עם T, יוצא N פחות RA. מי זה N? N יצא המימד של V. בשיעור הקודם ראינו איך עושים את כל זה עבור אופרטור T מביא ל-V. לכן, לפני שאנחנו נעשה את התיאוריה ונראה שאנחנו עומדים בכל המטרות האלה, נראה כמה דוגמאות, כדי שיהיה לנו יותר קל לעקוב אחרי מה שיבוא אחרי זה. אז בואו נזכר בהגדרה, כי אנחנו רוצים לבנות מטריצה מייצגת. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי. זכרו, כרגע אנחנו עובדים רק עם אופרטורים. B, שהוא V1 עד Vn, בסיס של V, נפעיל T על עברי הבסיס B, המטריצה שעמודותיה הן וקטורי הקורדינטות לפי בסיס B של TV1 עד TVN, נקראת המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס B, ומסמנים אותה T סוגריים מרובעים עם אינדקס B. זו מטריצה שמייצגת את T לפי הבסיס B. כלומר, בואו נראה איך זה נראה, איך נראית הנוסחה. מפעילים T על עברי הבסיס V1 עד Vn, מקבלים את התמונות U1 עד UN, מחשבים את הקורדינטות לכל אחת מהתמונות, ואת וקטורי הקורדינטות שמים במטריצה T לפי B. כמובן שהמטריצה שלנו תמיד נמצאת ב-Fn על N. הסקלרים נמצאים בשדה F, המטריצה מסדר N על N, כי הפעלנו T על N וקטורי בסיס, ואת התוצאות כתבנו באמצעות N וקטורי בסיס. בואו נבנה מייצגת בשלושה שלבים. זה יהיה המתכון. ראינו את ההגדרה? בואו מההגדרה נרשום לעצמנו מתכון. איך בונים מייצגת? לוקחים בסיס B, V1, V2 עד Vn, שזה יהיה הבסיס של V. הנה השלב הראשון. אתה אומר מדליקים את התנור. טוב, לו היה זה מתכון לעוגה, הייתי מדליקה תנור, אבל הפעם אני עושה מתכון למטריצה מייצגת, אז התנור יצטרך לחכות. אז מהו השלב הראשון? מפעילים T על עברי הבסיס הנתון, TV1, TV2 עד TVN, זה מה שאנחנו צריכים לחשב בשלב הראשון. בשלב השני נחשב את הקורדינטות של התמונות, כלומר נחשב TV1 לפי B וכן הלאה, TVN לפי B. ובשלב השלישי נבנה את המטריצה. איך? את הקורדינטות שחישבנו פה נכתוב כעמודות המטריצה T לפי B. הנה, זה שלב ראשון, מפעילים T על עברי בסיס. הנה השלב השני, חישוב הקורדינטות. סיימנו את זה, מה עושים? לוקחים את הקורדינטות ומכניסים לתוך עמודות מטריצה. הנה השלב השלישי. זהו. עכשיו, בשביל הבנייה, בשביל הטכניקה,
זה המתכון. אז בואו נראה כמה דוגמאות. אבל לפני זה נרשום את זה בצורה מקוצרת, יש פה הרבה מלל, זה מבלבל. שלב ראשון, לחשב TV1 עד TVN, השלב השני, קואורדינטות TV1 עד TVN, שלב שלישי, רושמים פשוט את המטריצה המייצגת, כשעמודותיה זה הקואורדינטות שכבר חישבנו. זה המתכון להכנת מטריצה מייצגת. אז הנה הדוגמה הראשונה. כאמור, בשיעור הזה אנחנו נעשה דוגמאות ב-FN. אז אנחנו מתחילים עם T מ-R2 ל-R2. מי יהיה האופרטור? T של AB שווה 3A מינוס 4AB, A ועוד 3B. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לבנות מטריצה מייצגת ל-T, א', לפי הבסיס הסטנדרטי, E1 זה 1,0, E2 זה 0,1, וב' לפי בסיס אחר, 1,0, 1,1, שקראנו לו B. טוב, אז בואו נצא לדרך, נתחיל מהראשון. מייצגת לפי E. מה עושים? זוכרים את המתכון. מפעילים T על עברי הבסיס, T של E1 זה T של 1,0, תציבו פה A שווה 1, B שווה 0, מקבלים 3, 1, תציבו את E2 זה 0, 1, A שווה 0, B שווה 1, מקבלים מינוס 4, 3. סיימנו את השלב הראשון. עכשיו עוברים לשלב השני. את 3, 1 ואת מינוס 4, 3 צריך לכתוב כצירוף ליניארי של עברי הבסיס E. הבסיס שאיתו אנחנו עובדים. כל הזמן עובדים עם בסיס אחד. אותו בסיס, במקרה הזה זה E. לפי בסיס סטנדרטי לא צריך להתאמץ. אנחנו כולנו יודעים, זה 3 פעמים הראשון ועוד פעם אחת השני, ואת מינוס 4, 3 כותבים מינוס 4 פעמים הראשון ועוד 3 פעמים השני. זהו, סיימנו לעשות את השלב השני. שימו לב, לפי בסיס סטנדרטי, השלב השני מאוד פשוט. מה עכשיו עושים? בונים את המטריצה T. T לפי E שווה. אנחנו שמים את העמודה הראשונה, 3, 1, והעמודה השנייה, מינוס 4, 3. סיימנו. עבדנו לפי המתכון, יצאה לנו המטריצה. בואו עכשיו נעשה על אותה העתקה עם בסיס אחר. וככה כמה אופציות יש לנו, זוכרים? אין סוף. אז בואו נראה מה ייתן לנו הבסיס הזה. אנחנו לוקחים את V1 להיות 1, 0, את V2 להיות 1, 1. שוב, אותו מתכון בדיוק. T של V1 זה T של 1, 0, 3, 1, בדיוק מה שהיה לנו קודם. T של V2 זה T של 1, 1, תציבו A שווה 1, B שווה 1, מקבלים 3 פחות 4 זה מינוס 1, 1 ועוד 3 זה 4. סיימנו את שלב 1. אתה אומר לנו ש-V1 זה E1 ולכן העמודה הראשונה יוצאת אותו דבר. אבל זהירות, אני עכשיו צריכה את 3, 1 שזה אכן אותה תמונה כמו שקיבלתי קודם. הרי זה אותו וקטור, התמונה לא תשתנה, אבל הייצוג שלה משתנה. אני צריכה את 3, 1 לכתוב באמצעות הבסיס B ולא באמצעות הבסיס הסטנדרטי. בבסיס הסטנדרטי זה 3 E1 ועוד 1 E2. מה יצא לנו הפעם? הפעם יוצא לנו 2 V1 ועוד 1 V2. פעמיים הוקטור הזה ועוד פעם אחת הוקטור הזה ייתן לנו את 3, 1. זהירות, צריך מאוד להיזהר, זו טעות מאוד נפוצה. לא לערבב בסיסים. זהו, בואו נעבור לשני. איך כותבים את מינוס 1, 4 באמצעות 1, 0, 1, 1? מינוס 5 פעמים הראשון ועוד 4 פעמים השני. במקרה הזה אפשר לעשות את החשבון בעל פה. אם אני רוצה לקבל פה 4, חייבים לקחת הוקטור הזה 4 פעמים, כי פה יש 0, אפשר לקבל. יהיה לנו 4, 4, אבל פה אנחנו רוצים מינוס 1. לכן את ה-4 שנמצא ברכיב הראשון צריך להוריד 5 פעמים בשביל לקבל מינוס 1. אפשר לעשות בעל פה, אפשר לעשות עם חשבון, דבר אחד ברור. כשיש לנו קואורדינטות, תמיד יש צירוף ליניארי ויש רק אחד. בין אם ניחשתם ובין אם חישבתם, תקבלו תמיד את אותה תוצאה. אני כאן עשיתי חשבון בראש. זהו, סיימנו את שלב 2. מה עכשיו? עכשיו אנחנו בונים את המטריצה. T לפי B, העמודה הראשונה 2, 1. העמודה השנייה מינוס 5, 4. שלב שלישי. מסיימים את הקואורדינטות, שמים בעמודות, סיימנו גם את השלב השלישי. והנה יש לנו כאן עוד מטריצה מוכנה. בואו נסתכל רגע.
בואו נסכם את מה שראינו. היה לנו אופרטור לינארי, t של AB שווה 3a מינוס 4b, a ועוד 3b, ובנינו שתי מטריצות מייצגות. הנה הן. t לפי e יצאה המטריצה הזו, t לפי b יצאה המטריצה הזו. שימו לב, שתי מטריצות שונות לחלוטין. אמנם זאת 2 על 2, זאת 2 על 2, זה לא מפתיע, כבר דיברנו, דים v על דים v. המימד של R2 הוא 2, אנחנו מקבלים מטריצה 2 על 2, מטריצה 2 על 2. אבל המטריצות שונות. למרות שהמטריצות שונות זו מזו, שימו לב לכל מיני תכונות משותפות שיצאו פה. למשל, העקבה של הראשונה שווה לעקבה של השנייה שווה ל-6. 3 ועוד 3, 6, 2 ועוד 4, 6. המספרים באלכסון שונים זה מזה, אבל הסכום שלהם יצא אותו דבר, יצא 6. בואו נראה עוד משהו. לשתי המטריצות יש את אותה דרגה. טוב, זה לא מפתיע, אנחנו יודעים שהדרגה זה מימד התמונה, מאחר וזה מייצג את אותה העתקה. זה אותה תמונה, רק מוצפנת, לפי בסיס אחר, אבל זו אותה תמונה, לכן לא מפתיע שיצאה אותה דרגה. מה הדרגה במקרה הזה? דרגה 2. קל מאוד לראות שהשורות בלתי תלויות. שימו לב, אני יכולה לחשב את הדרגה לפי העמודות, כי דרגה לפי שורות או לפי העמודות יצא אותו דבר. אפשר לפי העמודות, אפשר לפי שורות. השורות בלתי תלויות או העמודות בלתי תלויות. אותו דבר פה, השורות בלתי תלויות או העמודות בלתי תלויות. אותה דרגה 2, שזה גם מימד התמונה. והנה עוד תכונה משותפת, שימו לב. הדטרמיננטה אותו דבר. 9 ועוד 4 זה 13, 8 ועוד 5 זה 13, יצא אותה דטרמיננטה. אתה שואל אם זה במקרה? נו, מה אתם חושבים? האם זה במקרה? ממש לא. ממש לא במקרה. אבל את כל זה, למה זה קורה, ומה עוד משותף בין המטריצות האלה, זה נצטרך להמתין להמשך הפרק. עכשיו אנחנו נראה עוד דוגמה. הפעם ניקח אופרטור מ-R3 ל-R3. מוגדר על ידי, שוב יש לנו נוסחה מאוד ארוכה. T של ABC שווה A ועוד 2B ועוד 3C, 4A ועוד 5B ועוד 6C, 7A ועוד 8B ועוד 9C. מה אנחנו רוצים לעשות? נכון, אותו דבר כמו קודם, נמצא שתי מטריצות מייצגות. אחת לפי סטנדרטי, הכי נוח וקל לעבוד עם הסטנדרטי, ונמצא עוד אחת לפי הבסיס E, שהוא V1 שזה 1, 0, 0, V2, שימו לב, E כאן ו-E כאן, אותו שם, לא נורא, אנחנו נבנה שתי מטריצות באמצעות בסיסים שונים. זה סעיף אחר, אפשר לקבל את זה שיצאה פה אותה אות. אז הנה המטריצה מייצגת לפי הבסיס E. מה אנחנו עושים? מפעילים T על עברי הבסיס. הסטנדרטי 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. תציבו כאן במקום ABC את הערכים המתאימים ותקבלו ש-T של 1, 0, 0 זה 1, 4, 7. T של 0, 1, 0 זה 2, 5, 8, והאחרון 3, 6, 9. עכשיו צריך את שלב 2, לכתוב קומבינציות לינאריות באמצעות הסטנדרטי. זה קל. 1, 4, 7 זה 1 כפול הראשון ועוד 4 השני ועוד 7 השלישי. 2 כפול הראשון, 5 כפול השני, 8 כפול השלישי. והאחרון, 3 כפול הראשון, 6 כפול השני, 9 כפול השלישי, וזה מסיים לנו את שלב 2. עוברים לשלב 3, לרשום את הקורדינטות כעמודות. והנה הדוגמנית. הפעם הדוגמנית היא המטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי של העתקה שלנו. טוב, עכשיו נבנה לפי הבסיס E השני, אותו שם, מטריצה אחרת. הפעם לקחתי את הבסיס שאני אוהבת לקרוא לו המשנה לסטנדרטי. באמצעות הבסיס הזה קל לעשות חישובים בראש. אני אזכיר לכם איך אני עושה את זה עם וקטור אחד, את השאר תשלימו לבד. טוב, אז מה אנחנו עושים? את אותה התחלה. מפעילים T על עברי הבסיס, שלב ראשון. מקבלים את המספרים האלה. ושוב שימו לב, 1, 0, 0 היה הוקטור הראשון בבסיס E הקודם, ו-1, 0, 0 הוא גם
הוקטור הראשון בבסיס E החדש. אבל הפעם, אני כבר זוכרת, את 1, 4, 7 אני רוצה לכתוב כצירוף לינארי של V1, V2 ו-V3. שימו לב שהדרך היחידה לקבל פה 7 זה לקחת 7 פעמים את V3, ואז יהיה פה 7, 7, 7. אבל אני רוצה שיהיה כתוב פה 4. הדרך היחידה לתקן זה יהיה עם הוקטור V2. יש לי 7, אני רוצה 4, אני אצטרך להוריד את V2 3 פעמים. אבל שימו לב שזה מוריד גם את האחד שכאן, האחד שכאן יוריד לי את ה7 שפה, גם אותו ל4, ואני רוצה בכלל לקבל 1, ולכן אני אתקן באמצעות V1, אותו אנחנו נוריד 3 פעמים. אז הנה מה אנחנו מקבלים, מינוס 3, מינוס 3 ו7. עכשיו, אותו דבר תעשו עם הוקטור השני והשלישי, וזה מה שאתם מקבלים. מינוס 6, מינוס 6, 15, אלה המקדמים, ובוקטור האחרון המקדמים יהיו מינוס 9, מינוס 9, 24. סיימנו את השלב השני. מה נשאר לעשות? רק לרשום את המקדמים בתור עמודות המטריצה. הנה המטריצה שיצא לנו לפי הבסיס E השני. טוב, גם הפעם בואו נבדוק מה קיבלנו. זו הייתה העתקה. הנה שתי המטריצות שלנו, הראשונה והשנייה, וגם הפעם, שימו לב, לשתיהן אותה יקבע. 1 ועוד 5 ועוד 9, 15. מינוס 3, מינוס 6 ועוד 24, 15. לשתיהן אותה דרגה. הדוגמנית, אנחנו כבר מכירים שהיא מדרגה 2, דירגנו אותה המון פעמים. כאן לא בעיה לראות את הדרגה. מינוס 3, מינוס 6, מינוס 9 מופיע פעמיים, השורה הזו מתאפסת בדירוג. השורה הזו היא לא צירוף של השורה למעלה, ולכן הדרגה היא 2, מספר השורות הבלתי תלויות. או העמודות, לא משנה על מה מסתכלים. אז מספר השורות הבלתי תלויות 2, מטריצה מדרגה 2, מטריצה מדרגה 2. זוכרים מה זה אומר לנו? זה אומר שמימד התמונה של העתקה הזו זה הדרגה, זה 2. והדטרמיננטה, טוב, במקרה הזה זה קל, המטריצות האלה לא הפיכות, הדטרמיננטה יוצאת פשוט 0. שוב, בואו נסתכל על המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי בשני המקרים. עכשיו אנחנו נראה תופעה מאוד מעניינת. היה לנו בדוגמה הראשונה, זאת הייתה העתקה, והנה המייצגת לפי סטנדרטי. ובדוגמה השנייה, את הדוגמה הזו אפשר לכתוב קצת אחרת. T של AB שווה 3A מינוס 4B, A ועוד 3B. מה עשיתי? בסך הכל רשמתי, במקום שורות, רשמתי עמודות. AB בעמודה, 3A מינוס 4B, A ועוד 3B בעמודה. ועכשיו שימו לב מה קיבלנו. את מה שכתוב כאן אפשר לכתוב 3 מינוס 4, 1, 3 כפול AB. 3 מינוס 4, 1, 3 כפול AB. זה בדיוק לפי כפל מטריצות. אבל רגע, 3 מינוס 4, 1, 3, זו בדיוק המטריצה שיש לנו פה למעלה. במילים אחרות, קיבלתי ש-T של AB שווה למטריצה המייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי, כי כתוב פה אותו דבר, כפול AB. זה בדיוק מה שהיה לנו קודם, בדוגמה החשובה שאיתה התחלנו. בואו נראה שאותו דבר קורה גם בדוגמה השנייה. הנה מה היה בדוגמה השנייה. זו הייתה הנוסחה, הייתה לנו נוסחה מאוד ארוכה, נכתוב אותה בצורה של עמודות, T של ABC שווה, זה היה הרכיב הראשון, השני והשלישי, ישר כתבתי בתור עמודות, אבל את זה אפשר לכתוב כ-1, 2, 3 כפול ABC, 4, 5, 6 כפול ABC וכן הלאה. מה קיבלנו? זאת בדיוק הייתה המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי, TE כפול ABC. בואו נכתוב את זה בצורה כללית. קיבלנו T של V שווה ל-TE V, כאשר המרחב V זה Fn, וכאשר TE זו המטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי. זה בדיוק מה שראינו בדוגמה החשובה. בואו ננסח את זה כטענה. יש לי T מ-Fn ל-Fn אופרטור ליניארי.
עכשיו שימו לב. אם A זו המטריצה המייצגת את T לפי סטנדרטי של Fn, אז TV שווה AV, בדיוק מה שהגדרנו בהתחלה. כשהגדרנו בהתחלה T של V שווה ל-AV, זה היה כביכול בנינו מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי. אבל, שימו לב, גם ההפך נכון. מה זה אומר שגם ההפך נכון? שאם TV שווה ל-AV, כמו שהגדרנו בדוגמה החשובה, אז המטריצה A תהיה המטריצה המייצגת של T לפי הבסיס הסטנדרטי של Fn. כלומר, TV שווה ל-AV, A היא מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי. זה מה שאנחנו מקבלים פה. אנחנו נוכיח את זה רק בהמשך. למה? נכון לרגע זה, ראינו שהדבר הזה קורה, ראינו בדוגמאות, לא בהוכחה, צריך עוד להוכיח. את החלק הזה אנחנו נוכל להוכיח רק בהמשך, ואז כבר נוכיח את שניהם ביחד. זהו חברים, נתראה בשיעור הבא, ואז נראה דוגמאות במרחבים אחרים, לאו דווקא ב-FN. תודה רבה לכם.